זריז, 10 דקות אתה פה. אין בעיה. כן. אז מה? ומה זכיתי לכבוד? באתי לשתות קפה. שנייה אני מכין לך. אתה לא צריך את המטומטם, אה? למה מטומטם, אה? מה זה הדיבור הזה? תקשיב לי טוב, אחותי זה לא משחק, תתרחק ממנה. אנחנו לא ילדים, אני יודע מה אני עושה. תפסיק מה יותר שלך ושטויות, לך תמצא לך מישהי אחרת. נראה לי אתה לא מבין פה משהו. זה ביני לבינה. זה מה שיש לך להגיד לי, ביני לבינה? כן? בדיוק ככה. ביני לבינה. לך לבינה, איך אני לך בן זונה, תגיד את זה עוד פעם. אני אומר לך פעם אחת, עוד פעם אתה נקרא, זה היום האחרון שלך. דיברת עם מועלם? שיט, שכחתי את הטלפון.